איזה התרגשות. איזה מטורפת. מה הקשר תחנת קמח? מה אנחנו עושים פה? שם לא מוכר, אני יודעת, לא קשור. קמח זה טוב, זה מלא עוגות, זכרות, אבל זה לא המטרה. זה לא למה באנו לפה. פשוט הלוקיישן מטורף. בעיקר כי זה נראה כמו הדבר הכי יפה שראית. זה פשוט מדהים. אז ישר שקיבלנו את התמונות מהבמאי, זה היה פשוט, כן, חד משמעית. איך לא צילמו פה הפעם? זה מטורף. מדהים, מקום מדהים. ותגידו, באמת השיר האחרון שיצרתם ביחד היה בפסטיגל, ששם התחיל סיפור אהבה. שיר בפסטיגל זה במסגרת הסריט, עם מילים שצריכות להתאים את העלילה. לא באמת שיר שלי ושלה, כן, איך שהיה יכול להיות, כמו עכשיו. וזה באמת משהו שלנו שעבדנו עליו הרבה, גם עבדנו על כל מיני שירים וויתרנו על דברים בדרך, וזה לא הרגיש לנו מספיק מגניב לשנינו, ועכשיו זה הרגיש בול. אז גם השיר הוא מאוד חדשני, מאוד פיצ'ריסטי כזה, מאוד עדכני. מאוד מאוד מעניין ולא לפי שום מוסכמות, כן. משהו מאוד מאוד שלנו, מאוד מאוד מעניין לראות איך קבלו אותו. אז גם הקליפ היה לנו מאוד חשוב שיהיה ברמה הזאת, אז באמת זה קליפ אולי הכי יצירתי שהיה לנו עד היום. ברמה מאוד מאוד גבוהה, שזה מאוד מרגש, שיש לנו את ההזדמנות לעשות את הדברים האלה. הודעה משותפת זה כמו בייבי, לא? תראי, לא. לא. זה נראה לי שבייבי זה כאילו יהיה קצת טיפה יותר חשוב, אבל אבל אין הרבה זוגות בעולם שיכולים להוציא דואט ולעשות קליפ ביחד, אז זה משהו שהוא לא מובן מאליו ונורא נורא מרגש. Feeling blessed. וזה עבודה מאוד אינטנסיבית, זה גורם לכם על מחשבות אולי לעבור לגור ביחד? קשר. נורא נלחצת ממני, אני מרגישה שאני הפולניה. רגע, אני מרגיש שאחרי הקליפ הזה אנחנו צריכים לעבור לגור ביחד בתחנת קמח. בתחנת קמח? ולהכין מלא עוגות. נועה, עד כמה את מכירה את מרגי, אוקיי? מה השיר שאיתו מרגי נבחן לכוכב הבא? של מואנה, אוף הרגו. אוף הר, נכון? אוף הרגו, אלגו. מה השם השני של מרגי? יעקב. וואו. באיזה צד מרגי לא יצטלם ולמה? צד ימין, כי הוא צד שמאל וגם אני צד שמאל, וכמו שאת רואה, אנחנו עכשיו במלחמות עובר. מה השמה הראשון של נועה ולמה שונה השם? השמה הראשון היה נויה, ושונה השם כי היה לה בעיה בריאותית, והרב נתן המלצה, ותראי מה יצא ממנה. באיזה שיר של סטטיק ובנאל נועה הייתה אמורה לקחת חלק, ואיזה חלק מהשיר זה? אני יודע, עם החיוך בהתחלה. להגיד? איך הולך? איך זה הולך? תני לי את הקצב. אני פשוט לא זוכר את איך הולך השיר, אבל אני יודע. לא, בזהב. בזהב, אבל איך הולך הדבר? היפה, לא ראיתי עוד חיוך כזה, אמרתי חיוך. אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה. אחת כמוך בטח שומעת את זה. אני בין ארבעת התמונות הבאות. מהי תמונת הפרופיל של נועה בפייסבוק? דנית גרינברג, מה שלומך? וואו, האמת שהקורונה עשתה לי פריחה מבחינת התוכן שהתחלתי לייצר באינסטגרם. את מנהלת עוד תעסוקה בפני עצמה? קודם כל, אני לא מגדירה את עצמי כדוגמנית. אני יוצרת, אני דוגמנית של 2020. היום דוגמנית כבר לא צריכה להיות 60-90-60. כן, זה הפתעות. 90-60-90. היא צריכה לבוא כבר עם אופי, היא צריכה לבוא כדמות, היא צריכה לבוא, את יודעת, שמכירים ומתחברים ומזדהים איתה. ומה התגובות הפחות נעימות שיש בעולם הזה? וואו, תמיד יש תגובות לא נעימות. לא יודעת, כאילו, את יודעת, כל הכללות למיניהם, כל הספמים, כל העוקבים, כל הפרופילים המזויפים, בדרך כלל זה תמיד יגיע מאיזה פרופיל בדוי שאין לו מספיק אומץ לחשוף את עצמו, ואז זה כבר לא באמת רלוונטי. אם יש למישהו משהו רע להגיד, פשוט תבוא מי שאתה, איך שאתה, וננהל שיחה. אתה יודע, אתה אומר לי דברים רעים, אולי אני גם אחזיר לך. ולאחרונה באמת שוב עלה לכותרות כל סיפור הגירושין שלך ושל אליאב. איך את מתמודדת עם זה?
איך אני מתמודדת עם זה? מתמודדת, כאילו, את יודעת, זה לא פשוט, זה לא עובר לידי, למרות שעברה שנה. אני פתחתי את זה ככה שוב בכתבה שעשיתי, והייתי מוכנה לתגובות, כמובן, ברור, אבל את יודעת, מתמודדת עם זה, זאת אומרת, לא לוקחת יותר מדי ללב, דווקא באמת אני מקבלת הרבה תגובות טובות וחיוביות, הרבה נשים שמבקשות ממני עצות לפרידה ואיך לקום ולעזוב מקום שבאמת לא טוב להן בו, ואני מרגישה שזה ממש יצר איזשהו כזה שיח נשי, מעצמה נשית. את עשית כתבה, הוא גם עשה כתבה, בכתבה הוא גם אמר שם ש... הוא יצר את הכסף ואת בזבזת אותו, ונוצר לך מאוד תדמית שונה ממה שאת הראית בכתבה שלך, ובאופן כללי, איך זה גורם לך להרגיש? תראי, אני יודעת מה האמת, ואני יודעת מה אני. אף אחד לא אסף אותי מהשפטות. בואי נגיד ככה, גדלתי בבית טוב, עם הורים טובים, לא היה חסר לי שום דבר בילדות. אז אף אחד כאן לא הביא את הכסף ואני בזבזתי, זה לא עובד ככה. אני עובדת מאז שאני זוכרת את עצמי, אנחנו עבדנו ביחד כזוג, אנחנו זכינו ביחד בריאליטי כזוג, אנחנו ניהלנו ועדיין יש לנו עסק משותף שזה הקליניקה. אז אני לא אתייחס לטענה הזו כמו שהיא. אחרי שהכל התפוצץ, אם היית יכולה לחשוב על זה בדיעבד, יש מצב שלא היית נכנס למערכת יחסים מלכתחילה? תראי, כשאני חושבת את זה בדיעבד, את המורה הזרה היו על הקיר בפרוז'קטורים, אז ברור כשאני מסתכלת על זה אחורה לא הייתי נכנס לזה, אבל אני לא יכולה להצטער על שום דבר. לאחרונה גם מעיין ואביחי, שגם נהיו זוג בעקבות האח הגדול, נפרדו. מעיין החליטה לבשר על זה לעוקבים שלה בפוסט, וככה לסגור את הנושא. מה את חושבת על הדרך שלה? אני חושבת שזו דרך מכובדת. אני מאמינה, לפחות ממה שאני הרגשתי מהפרידה שלהם, אני לא מכירה אותם באופן אישי. אני חושבת שהם עשו את זה יפה. זאת אומרת, שהם חימדו אחד את השני, נראה לי שהם עשו שיחה לפני, שאת יודעת ככה איך הם הציגו את הדברים. אני מאוד מעריכה את זה, ממש. ואת מרגישה שיש כאלה שזה קצת מביל אותם, התיק עם אליאב, או עצם זה שאת גרושה באופן כללי? כן, כן, כן. תשמעי, זה תיק. זה לא, לא קל. כאילו, אני, אם הייתי גבר, לא ידעתי אם הייתי נכנס לזה, אבל אני שווה את זה. אז הכל טוב. להתחתן, את רואה את עצמך מתחתנת שוב? אני לא פוסלת את האופציה, להגיד לך שזה חשוב לי, כמו שהיה חשוב לי כשהייתי ילדה ב-22, לא. להגיד לך שאני עכשיו ארוץ שוב לעשות את כל התהליך הזה ברבנות, לא. Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. כאילו אם זה יהיה ברמה של באמת לבן זוג הבא שלי יהיה מאוד מאוד חשוב לעשות את התהליך הזה, אז אני אזרום איתו, אבל אני לא אניע לשם. זה לא כיף להתגרש ברבנות. זה לא כיף המעמד הזה, זה לא כיף לאישה בפרט. אז אני לא יודעת אם אני אשים את עצמי עוד פעם בנקודה הזו. ספרי לנו באמת קצת על החוויה. איך זה מרגיש להיות אישה בישראל שרוצה להתגרש? אז זה כל כך מעצבן, ובאופן כללי התהליך של הגירושים זה לא. פשוט את נכנסת למין חדר כזה עם... רב, שאם את לא חלק מאורח חיים דתי, זה משהו שהוא מאוד זר לך, כאילו רב ורבנים, ולא כל כך הבנתי כאילו מה לך שם, ויש איזשהו טקס שבאמת מביאים לך איזשהו דף, את צריכה לשים אותו מתחת לבית צ'כי, ללכת שלושה צעדים אחורה, לחזור, אומרים לך כאילו, אוקיי, עכשיו את מותרת לכל אדם, אבל אסור לך להתחתן עם כהן, אם אני אכיר מישהו שהוא כהן, ואסור לך להתחתן 3 חודשים, ואם בא להתחתן מחר, סתם, אבל כאילו זה תהליך כזה כל כך, את באמת מרגישה בימי הביניים, כאילו באמת.